עונה עם הרוח. מה רואים? בוא לפה נראה מה רואים. מה רואים? אני לא יכול לראות. תראה לי תמונה. לא, חבל שלא עשיתי את זה עם הגופ. וואי, תראה איזה יופי, תראה, רואים את הבריכה. תראה. זה מה שאמרתי לך. טוב, אני מצלם, אני מוריד אותו, אני רוצה לעשות עם הגופו. איזה יופי. שמצלם. נפל לנו. מה נפל? נפל? כן. מה נפל? זה, כי הוא בזה. במה הוא? זה לא אמור להיות.